אהלן, אני איתי נדב, ובסרטון הזה אני רוצה לדבר איתכם על הפיצ'ר החדש הנוסף בעדכון האחרון של אדובי קאמרה רו, הסופר רזולושן. אז סופר רזולושן זה פיצ'ר חדש שנוסף ממש בעדכון שלפני כמה ימים, והוא מאפשר לכם לנפח, להגדיל את התמונה שלכם פי 2 בכמות הפיקסלים שמרכיבים אותה. עכשיו, התוצאות של זה השאירו אותי עם לסת שמוטה. ממש ככה. מה שבעצם סופר רזולושן עושה, הוא משתמש בלמידת מכונה, ויודע להגדיל, לנפח, להמציא פיקסלים נוספים, בשביל לתת לכם תמונה, קובץ תמונה מאוד מאוד גדול. עכשיו, אם אתם כמוני עושים הדפסות, הדבר הזה הוא אחד הדברים שמאוד מאוד ימשכו את תשומת לבכם, אבל היי, גם אם אתם עושים חיתוכים מאוד אגרסיביים בקבצים שלכם, ועדיין זקוקים למספיק מידע בשביל להציג אותם על מסך בצורה איכותית, או אפילו גם להדפיס אותם, הפיצ'ר הזה בשבילכם. אז איך זה עובד ומה האיכויות של זה? בואו נראה. אז בשביל להתחיל את תהליך הניפוח של הקובץ, אנחנו נפתח את קובצי הרו באדובי קאמרה רו, אני משתמש פה בברידג'. אם נתחיל עם הקובץ הזה, אפשר לראות שהקובץ הזה הוא 18 מגה פיקסל, וזה בעצם הגודל הסטנדרטי שלו ב-100%. חשוב לזכור שכשאנחנו מייצרים קובץ ב-High Resolution, אז הוא משכפל את הקובץ המקורי ויוצר קובץ רואו אחר, אז אתם יכולים להחליט אם אתם עושים את העיבוד לפני או אחרי הניפוח. כרגע אני אעשה פה תיקון אוטומטי, רק שיהיה לנו איזשהו מושג כללי. ובעצם מה שנשאר כרגע זה לגשת לתהליך הניפוח. אז אפשר או קליק ימני בשלוש הנקודות בתפריט מצד ימין ולבחור ב-Enhance. אפשר גם קליק ימני על ה-Thumbnail שנמצא פה ב-Enhance. אם זה לא מופיע לכם, פשוט תלחצו כאן על אזור ה-Thumbnail. בעלי Windows, קליק ימני על התמונה, ובעלי Mac, Command וקליק ימני, ותפריט ה-Enhance. כך או כך, הגענו לחלון הזה, אפשר לראות שאפשרות ה-Super Resolution כבר מסומנת, ואפשר לראות פה למטה שהזמן המוערך ליצירת הקובץ הזה הוא 5 דקות. ה-Enhance מראה לנו כרגע תצוגה מקדימה של התוצאה של ניפוח התמונה. מה שאני גיליתי שהתוצאות של ה-Enhance, כמו שהן נראות בסוף, הן לגמרי לא כמו שה-Preview מציג פה. אז ננחץ על Enhance וניתן לתהליך להתחיל. אפשר לראות מצד שמאל למטה שיש לנו פה את התמונה בתהליך. לחיצה על זה, תוכלו לראות כאן את האפשרויות. הקובץ מקבל את התוספת Enhance כדי שנדע שזה קובץ הרוע מדובר, והוא נשמר בפורמט DNG. בסיום התהליך ניתן לראות שהתווסף לנו כאן קובץ רואו נוסף, הקובץ המוגדל. אם נסתכל על הקובץ המקורי, נוכל לראות שהיה 18 מגה פיקסל, ואילו הקובץ הזה מדבר על 72 מגה פיקסל. אז ניכנס ככה לצפייה ותראו איזה יופי של ניפוח קיבלנו באפשרות הזו. עכשיו חשוב לציין שבגלל שהכפלנו פה את כמות הפיקסלים, אז הדיטייל צריך לעבור את העבודה מחדש, כי זה כבר לא מתאים לרזולוציה כזו גבוהה. גם אם השתמשתם בבייסיק, בטקסטור, קלריטי ודיהייז, צריך לתת על זה את הדעת ולעשות שינויים נוספים והתאמות בהתאם לגודל הזה. אבל בסופו של דבר, התוצאה הסופית שמתקבלת מזה היא פשוט איכותית. אפשרות נוספת, אם נסתכל למשל על התמונה הזו, היא כאשר אנחנו עושים קרופ לתמונה, אני כרגע עושה קרופ של החלק הזה, החיתוך הזה, ואני רוצה בשלב הזה לנפח את הקובץ, להפעיל עליו אחרי שעשיתי חיתוך. אז כמובן גם פה, נלחץ על תפריט שלוש הנקודות, נבחר באפשרות Enhance, נלחץ על Enhance ונחכה לתוצאה הסופית. בסוף התהליך נוכל לראות את הקובץ החדש שנמצא פה, אפשר עוד שגם כאן כמות המגה פיקסל עלתה. אם ככה נסתכל ב-Actual Size, אפשר לראות שהקובץ הזה הוגדל מאוד מאוד יפה, וגם פה כמובן אנחנו צריכים לטפל בדיטייל. חשוב לציין דבר נוסף, שאם אנחנו מסתכלים על התמונה הזו, זו תמונה שחתכתי. אם ניכנס כאן לכלי הקרופ, אפשר עוד שתהליך הניפוח לא עוזר רק החוצה את האזורים שחתכתי, הם עדיין זמינים לנו ונוכל להשתמש בהם ולעשות מחדש חיתוך וכן הלאה. טיפ קטן, אנחנו משתמשים בקובץ רו בשביל לקבל את האיכות המקסימלית ככל הניתן בשביל תהליך הניפוח. אם אנחנו רוצים להשתמש בקובץ JPEG, יש איזה שיטה שאפשר לעשות את זה. הקובץ הזה למשל שאתם רואים פה, צולם בגלקסי S20 FE, ובשביל לפתוח אותו,
אנחנו נעשה את זה דרך Bridge Open in Camera Raw, והוא נפתח לנו ישירות בממשק. אז אפשר לראות שהקובץ הוא 12 מגפיקסל, וזה ככה האיכות שלו, כמו שהוא הגיע מהסמארטפון. כל מה שצריך לעשות זה קליק ימני, לבחור ב-Enhance, אנחנו נלחץ על Enhance, וניתן לתהליך להתחיל. ובסוף התהליך אפשר לראות שקיבלנו פה קובץ חדש, הסיומת שלו היא נקודה DNG, ככה קאמרה רו שומר את הקבצים האלו. חשוב לזכור שזה לא קובץ רו, ולכן המידע הראשוני שלו הוא לא עשיר כמו קובץ רו מקורי. אם נסתכל ב-100%, אפשר עכשיו לראות איזה יופי של עבודה הניפוח הזה עשה. הרבה יותר טוב בכל צורה אחרת שתנסו לעשות. שימו לב, קיבלנו פה קובץ של 50 מגפיקסל. כמובן שגם כאן נוכל להמשיך את העריכה, לעשות את התיקונים והטיפולים הקטנים שאנחנו צריכים, וזה הכל. אוקיי, אז עד כאן על סופר רזולושן, על הפיצ'ר המדהים הזה, ואני לחלוטין רואה איך הדבר הזה משתלב בעבודה שלי. אז מקווה שהסרטון הזה עשה לכם קצת סדר בעניינים. אנחנו נתראה בסרטונים הבאים. להתראות.